אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני לא מפסיק לשאול את עצמי, האנשים האלה הם פטריוטים או שמא אידיוטים? משום שאי אפשר להבין את הדבר הזה. אתה יודע, אדוני, אני מנסה בחיים האלה, איך אומרים, ללא מורה וללא משוא פנים, אני בטוח שעם הרבה מאוד מורה, אבל להשתדל לפחות ללא משוא פנים. ואז יוצאים החוקים האלה, חוקי האצבע בעין, אני קורא. אלה שבאים מהמכבסה של חבר הכנסת סלומיאנסקי. לאונג'רי קומיטי. המכבסה הקבועה, באמת עכשיו למי הפגרה אולי אפשר להסב. את המילים האלה שבסופו של דבר מכסות על דבר אחד בלבד. לא רק על הערבים החוצה. זה הדבר ברור מאליו, הרי יש כאן נקמה בוטה בכך שהגדלתם את אחוז החסימה. יש אנשים שסורטים את פניהם ואומרים מה הם עשו. לא צריך ללמד אותי מה אני חושב על המעשה של סיעה משותפת, ואמרתי את הדברים בריש גלי. אבל הניסיון הזה לקחת את הכנסת, להפוך אותה לסמרטוט, למסגרת פוליטית שהיא תקבע מי יישאר בתוכה ומי לא, יש לה רק שם אחד. הרס הדמוקרטיה והדרך לארדואן. ככה הייתי קורא לספר שלי. הדרך לארדואן, הנה זאת הדרך. שבתוכה ראש ממשלה ממלא רבע מכיסאות הממשלה, שבתוכה כנסת הולכת ומפזרת חלק אחר של הכנסת כי היא לא מתמודדת איתו. ולמה 61, אדוני? למה לא 25? למה שלא ראש הממשלה תהיה לו זכות וטו בהצבעה הזאת? מדוע אנחנו עושים את הדבר הזה? זה מוכיח דבר אחד, תסלח לי, כמו עדת כלבים שצריכה לסמן את המגרש שלה בכך שהיא משתינה סביבה, מתוך חולשה מתמדת, כי היא צריכה עוד כוח ועוד כוח בידיה, כי אין לה דרך אחרת להתמודד. זהו ניהול של פלנגות, אדוני. ראינו את הדבר, את הסיפור, את האפיזודה שקורית סביב החייל היורה. ואני הממית שבממיתים ואינני חורד שום דין. אבל תגיד לי, אדוני, מבחינת הדיוט, אדם שאיננו מבין ורואה את התמונות האלה, היית קורא לחייל הזה גיבור ישראל, כפי שמופיע בחלק מן המודעות שהן ניזונות מתוך התמיכה שיש להם בתוך הממשלה, מתוך הזרוע המדינית של נוער הזוועות שיושב בתוך הממשלה ונותן להם גיבוי? שר חינוך שקורא לראש ממשלתו אחד שיריתי לו בין העיניים. והשאלה המרכזית איננה נשאלת, אדוני, מדוע הילד האומלל הזה נמצא במציאות האומללה הזאת בקן המצורעים של חברון עד עצם היום הזה? למי האחריות על כך? יש היבטים שונים לפרשה הזאת, אחת היא פלילית, ובבקשה שיקבעו, שיתנו לצהל לחקור. אני סומך על שלטונות הצבא ועל שלטונות הביטחון במקרה הזה. השנייה היא מערכתית, אדוני. אבל למה השלישית יש לי מערכה לאומית? מדוע אנחנו שמים את ילדינו בתוך המקומות האלה? מי ייתן על כך את הדעת? ומי מלבה את האש הזאת כל הזמן? ולכן אני אומר לך, אדוני, זה שלטון שמנוהל באופן פלנגיסטי. ואני קורא לכנסת להצביע... אילן, יש לי שאלה. אני מסכים עם כל מה שאתה אמרת, אבל אני שואל. הרי הטרור הזה הוא לא רק בחברון, הטרור הזה הוא בכל פינה במדינת ישראל. אז את השאלה שאתה שואל על חברון, אתה יכול לשאול גם על ירושלים וגם על תל אביב. אם באים עם סכין, הסיטואציה אדוני, יכולה להיות לכל אזרח היום במדינת אדוני, ישראל. אדוני, שאלתי היא פשוטה. לאור מה שאתה רואה, האם החייל הזה, מבחינת אנשים שקוראים לו גיבור ישראל, הוא טרומפלדור החדש? לא. הוא נתן אלבז החדש? ביקוח. מי הוא החייל הזה? זה ואיך אחר. אנחנו מוציאים תוצרים כאלה? על זה צריך לתת את הדעת. זה לא קרה מתוך עצמו. ולכן אני קורא לכם להצביע נגד החוק הזה, והגיע הזמן להסיר את הביבנט מעל הגב שלנו. תבינו, אחרת זה לא ייפסק.